אני מחפשת כבר כמה שנים את הדרך הכי טובה לבטא את הכאב העמוק הזה שאני מרגישה בקשר לניצול בעלי חיים ומה שקורה היום בתעשייה שאנשים בכלל לא מודעים אליו. בדרך שלי זה לצעוק דרך החומר, דרך האמנות שלי, ואני מקווה שזה עובר. יש את הפסלונים האלה של האם הגדולה, פסלונים של שמסמלים פוריות ושפע, ובכלל כל הפסלונים האלה מהתקופה הקדומה של החיות ששימשו לטקסים מקודשים, היה תפקיד אחר אז לחיות. מה שקורה היום זה החפצה מוחלטת, מחיקת כל זהות. פשוט החיה נהיית מוצר, חפץ על פס יצור.